הוועדה מסדרת כמה שזה היה תאריך סודי כזה, בדיוק מתי הייתה 3 שנים, כדי שלא כל הם יבואו לחכות שם מחוץ לארמון, אבל הלכו, יצאו החוצה, ראו איזה שיקור ככה מתבוסס בקיאו, שישן שם בתוך השלולית של הקשת עצמו, תפסו אותו, הכנסו אותו לתוך הארמון, הנבישו אותו בגדים, שמו אותו במיטה של המלך, והוא מבסוט על החיים שלו, גם בבוסה, לא מבסוט על החיים שלו, קם שם, מתעורר מהשינה, והוא לא יודע באיזה עולם הוא נמצא. הוא זוכר שהוא היה קבצן, שיקור, והוא חי פתאום באיזה ארמון, אני מתחיל להתלבט, אולי אני עכשיו בחלום. אז הוא שובט את עצמו לבדוק אם זה מרגיש אמיתי, זה מרגיש אמיתי. הוא אומר, טוב, אולי זה שהייתי קבצן זה היה חלום, עכשיו התעוררתי מהחלום, אני במציאות האמיתית. אבל הוא אומר, איך אני אדע להכריע? אז הוא נזכר שלפני כמה ימים בחלום שהוא היה קבצן, הוא הלך מכות עם איזה אני אחר וקיבל פנס בעין, משהו ככה שלא עובר מהר. אז הוא חיפש מראה בארמון, הוא אומר, אם אני אמצא ש... אם נראה שאין פנס בעין, אז סימן שעכשיו זה האמת, ושם זה החלום. אבל אם יש לי פנס בעין עדיין, אני לא יודע מהו. אני לא יודע איך לפתור את הבעיה של מה קורה כאן. הולך, מחפש מראה, מוצא מראה, רואה פנס. עכשיו הוא... ותסביר איך פותרים את הקונפליקט, מה האמת. אז הוא אומר לעצמו, בוא נלך לספרייה. הרי כבית לרף אחד לא לימד אותי לקרוא, מה לא אמרתי לקרוא. פתח את הספרים. אם אני יודע לקרוא, סימן שאני מלך. ומה שהייתי בית ראה חלום. אם אני לא יודע לקרוא, אני יודע מהו. אם עושה כאלה שיקולים, אתה לא שם מספיק אחר, אחרת שכן היה. בקיצור, אבל אדם ניגש לספרייה. יש לו שיקול בסוף קצת נוקאוט. הוא חכם לכיוון הלא נכון. ניגש לספרייה, פותח ספר. וואלה, לא יודע לקרוא. מה עושים עכשיו? אנחנו נאמר שנפל על דעתו, שזה שאני מלך, זה האמת. ומה שאני יודע לקרוא הוא מחמת שכולם אינם יודעים לקרוא. והספרים הם רק לפישוט. יו. זה הפתרון. נכון? פתרון קל. עכשיו, אבי נחמן אומר שם, המשך הסיפור שזה מפורסם של שקל. שהוא מגיע לאיזושהי נקודת מעמד מסוימת שהיא קרתה, גלגל שהוא הגיע לשם. והוא מתוך החסרונות שהוא רואה בעצמו, הוא משליך על כל האנשים בעלי המעמד של אף אחד באמת אין שלמות. כולם בעלי חסרון. ופעם הרבה הביא לנו את אותו סיפור שעושים לך, בואו נמשיך לך מביא אותו. הוא מביא אותו למשנה בסוף מסכת, מה אני חושב? שהיא אומרת שם שמי שמתחזה לעיוור או גידם כדי לעשות, לקבל צדקה, אז הוא לא יוצא מן העולם עד שהוא נהיה כמוהם. כאילו, בסוף זה יקרה לו. אז הוא שואל מה קורה למי שמשקר שהוא... מה קרה למי שמשקר? מי שמתחפש לרב. הוא מתחזה לרב, הוא רמה, מה הוא יקבל פרס להיות רב בסוף? זה לא פייר. באמת הם התחזו לעברים, אז נהיו עברים, סבבה, קיבלו עונש. אבל הוא התחזה לרב, הוא יהיה רב. אז אתה חזה עונש הרב. כן, האמת שכן. אז לא שאני יודע מה זה להיות רב, רבנים אמיתיים, אני אשתנו. אז הוא אמר שהוא יהיה רב מהסגנון הזה. עכשיו, מה העומק הטרגדיה בסיפור הזה של הקבצן הזה? שמי שמתחזה, עונשו שיהיה רב מתחזה. שהוא יישאר מתחזה, שכל העולם בינם מתחזים. כאילו, לצורך הקבצן הזה, קיבל 3 שנים בהמון המלוכה, עם כל התקציבים, כל הזה יחד, ועצת משעה עם דוקטורט באיזה משהו, עם מקצוע לחיים, עם תהליך שיקום, לא יודע עם מה. עכשיו 3 שנים יבטאו אותו מהרמון, כאילו עם כל הדמיונות וכל התירוצים שתתרץ, אז הוא בסוף הוא יכול להיות בשלולית של הקי. אבל את כל ההזדמנות שלו לצמוח לאן שהוא פספס בתוך הסיפור הכזה קטן שהוא בנה לעצמו. חבן 250 איש, שיהודי חולק על הצדירה בעונש, אומר, הם נשרפו, אש עשה מהשם, כאילו סוג של עלייה כזאת, ודתן אבירם נבלעים בתוך האדמה. רגע, תנו אביה, הם כאילו, היה להם טענה אחרת, 250 איש רצו לגשת אל הקודש, לא יודע, כמו נדב אביהו, שלא כדת, לא יודע, שלא ציווה אותם, רצו להתקרב לקודש, בסדר, אבל היה להם איזשהו עלייה, רצו קודש, רצו לעלות. אז יש שרפה אותם, בסוף המחתות שלהם הפכו להיות איזה ציפוי למזבח. אומר, אבל דתן ואבירה הם היו כל כך מזלזלים, כל כך ציניים, כל כך עוקרים את כל הנקודה שיש שמיים בכלל, שיש אש מהשמיים, שיש משמע להקטיר קטורת, הם לא רוצים להקטיר קטורת, הם לא רוצים כלום. אני רוצה להגיד שהכל חרת. אז הם נבלעים בתוך המציאות הזאת. ובמרובה מידת תורה, מידת פורענות פי 500, זה שהנקודה של צדיק היא נקודה שאמורה לטלטל את העולם הסגור שלך. לפתוח לך פתחים, חלונות, סולמות, לא יודע איך תראה את זה, למשהו אחר, למשהו הרבה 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 יותר שהקדוש ברוך הוא נוכח. כאן, למטה מהעשרה טפחים פה בעולם,
הוא מביא אליך את, את המציאות הזאת של מציאות השם. ההתוועדות, כל שליחי הרבי של... כן, קהילת קודש צפת. וואו, טוב, זה האמת שיש ככה באופן... כנראה שכמובן זה לא מקרה, אבל יש כמה תורות של הרבי מאוד, מאוד מיוחדות שנאמרו דווקא באותם זמנים שלימים. יש הקורסים שהרבי נסתלק בהם לבית עולמו, ויש הקורסים שקרו כל מיני דברים אחרים. על כל פנים, כן, בכל מקרה, גם יום הסתלקות, מה שלא נגיד, אז אנחנו יודעים ומאמינים שיום של הסתלקות הוא לא צריך, לצורך העניין, לא חייבים להגיד שהוא ממש חי כפשוטו רק באופן אחר, כדי להגיד שהוא חי כפשוטו באופן אחר. זאת אומרת, שנשמתו של הצדיק נמצאת באיזו מדרגה אחרת, ויום ההסתלקות הוא לא יום
הוא לא יום של הלם, ובהרבה מובנים הוא יום של, כמו שאנחנו מכירים, הילולא דרשב"י וכולי, יום של העצמה של הנוכחות שלו ושל ואיזשהו שדרוג שגם פותח פתח עבורנו לפגוש את את ההשראה שלו ואת הנוכחות שלו בפנים גבוהות יותר. והאמת שנזכרנו בזה בשבועות האחרונים בהקשר של אחרי הבוגרים שלנו שנפלו על קידוש השם באיגרת התנחומים שהאדמו"ר הזקן שולח לחסידי ארץ ישראל אחרי פטירת רבי מנחם מנדל מויטבסק, איגרת כ"ז שנמצאת בפרק כ"ז, כאילו איגרת כ"ז מתוך איגרת הקודש, חלק איגרת הקודש בתניא, מה שגם מקבל ככה עוד פנים ועוד פירוט בקונטרס ההשתתחות של אדמו"ר האמצעי. שם מדבר על מאמר הזוהר, כי הדתפתא הצדיק מעלמא השתכח בכולו עלמין יותר מבחיוי, ומציע את ההבנה שגם בעולם הזה הוא נמצא יותר מבחייו, כמו שנוהגים להגיד כביכול בלשון סגי נהור, אבל ככה כל דבר הוא לא, אי אפשר להבין אותו רק כאילו רק על צד ההפך, שבאמת שווק חי לכל ביריה, באמת, באמת מסר את חייו לכל הבריאות, וברגע שנשמתו השתחררה מגופו המסוים, אז באיזשהו מובן הוא דווקא נוכח באופן מועצם יותר בלבבות האנשים הקרובים אליו, במיוחד אותם אלה שהוא זרה בהם בחייו את זרעי האמונה והיראה והענווה שלו. חיי הצדיק הם חיי האמונה והיראה והענווה, יותר מאשר הם גופו המסוים והעובדתיות של הקיום שלו, המובחנת, הם הרוח שהוא מביא לעולם בערוצי האמונה והיראה והענווה, שהם ככה הערוצים היסודיים של גילוי נשמתו ורוחו, רוחו ונשמתו בעולם. וברגע שמתקשרים וככה מאפשרים לאמונה והיראה והאהבה של הצדיק, כמו שהרב אלעזר אמר, לטלטל אותנו ולפתוח עבורנו, לפתוח את הקיום שלנו לאופקים אחרים, מימדים אחרים, אפשרויות של חיים הרבה יותר ככה מלאי נוכחות אלוקית במימדים לגמרי אחרים, גבוהים הרבה יותר ממה שאנחנו מכירים. אז גם ערוצי ההתקשרות אל הצדיק, גם אחרי פטירתו, בעצם הם ממשיכים להיות נוכחים וקיימים, והוא חי, הוא חי בתוכנו, עד כדי שאפילו עבודתנו מכוחו מעלה גם את נשמתו במדרגות גבוהות יותר, כאילו זה עבודת השם שלו, בעבודת השם שלו בתוך העולם. אז קודם כל בתפילה שנזכה לפתוח את ליבנו לנוכחות המועצמת של האמונה והיראה והאהבה של הרבי שיש ביום הזה. על כל פנים, סביב ככה התאריך הזה של ג' תמוז, זה לא מתחיל מהרבי, למעשה הרבי כבר הניח אותו בפנינו כתאריך שבו, אבל הקדוש ברוך הוא כבר הניח אותו בפנינו כתאריך שבו התחיל תהליך הגאולה מן השבי, מהמאסר הקומוניסטי של הרבי הרייץ. נדמה לי שהוא, טוב, דייקו אותי, הוא רב אלעזר, רב אלעזר הוא דוד, אני לא זוכר פה בדיוק את השלבים, נראה לי שהוא שוחרר מהכלא בגימל וממש יצא. הוא שם קיבל המראה מהמוות לגירוש בגימל, הוא בטח קיבל את המכתב, הוא יצא בפעל בגימל. כן, ואז הוא נידון למוות. כן, בגימל תמוז אמירו לו להגליה, ואז ככה בעצם י"ב י"ג כבר יצא בדימוס לגמרי. עומק ההשראה המיוחדת שהוא מביא לעולם, במובן הזה לא רק נושא בתוכו מדרגה מיוחדת של עבודת השם, אלא ככה באמת פותח את כל העולם, את כל המציאות לאופקים חדשים, כצדיק שהוא הרבי שבדור, נשיא הדור, התפשטות הדמושה שבכל דור ודור.
אז יש פה ככה שני דברים מתוך רצף מאמרים, בעצם זה שני מאמרים שהם באים ברצף, מאמר זאת חוקת ומאמר תפילה למשה. מאמרים של הרבי? כן, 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 מאמרים של הרבי שבעצם עוסקים בדמותו של הרייץ, אבל... אז הוא כאילו שמדבר על נשיא הדור מדבר על הרייץ. כן, כן, כשמדבר על נשיא הדור מדבר על הרייץ, אבל... קדוש ברוך הוא מדבר מתוכו כנראה גם, גם על עצמו ו... אז האמת שזו הזדמנות בשבילי קודם כל גם... גם להמליץ מאוד, מי שבכל זאת ככה יש בו חשקה נפשו ויש לו איזה מבוא לתורה החבדית, אז המאמרים של... מאמרים של הרבי, במיוחד המאמרים האלה שנמצאים בספר המאמרים המלוקט, בעצם קובץ המאמרים המוגהים של הרבי, הרי כידוע ספריות חב"ד זה מדפים שלמים, אבל יש המאמרים שהוגהו והוצאו לאור בקונטרסים בשלבים יותר מאוחרים, הם ככה מבחר מתוך אין סוף מאמריו של הרבי, והם יצאו לאור בספר הזה, תורת מנחם, ספר המאמרים המלוקט. ויש פה מאמרים מופלאים, ככה שבאמת פותחים את האופק לתודעות חדשות. והם ככה מהווים את תמצית תורתו, תמצית תורתו של הרבי, וגם כדרכם של חבדניקים שיודעים לעבוד. אז יש שם, זה עכשיו אני אומר משהו לא חינוכי, שיש גם תקצירים טובים. אז מי שאין לו כוח לקרוא מאמר שלם, יכול לקרוא את תוכן העניינים שהם ערכו פה, וזה באמת, יש הרבה תורה בתוך, גם בתוך התקצירים, והתקווה הגדולה כמובן שזה יעשה חשק לקרוא את המאמר בפנים, כי תמיד זה יותר טוב, אבל אפשר גם... אנחנו מעדיפים לראות הסרטים של הארי פוטר. איי, גם שם את התקציר מעדיפים. אז מה, זה בסוף התורה זה משהו קסום יותר. אז האמת שאני, נראה לי שבכל זאת ככה כדי בשביל נגיעת התמצית. טוב, לא, האמת שאני שבכל זאת, זה דברים ש... פגשתי אותם גם דרך התמצית, אבל נראה את זה בעזרת השם בפנים, אז אני רק ככה אמצא את זה. אז בוא, ככה בינתיים עוד ניגון ואני אמצא את הקטעים המיוחדים. Yeah.
אחד קל, יחסי קל, עשה לי תוות להתוועדות וזה, יש הילולה לצלי. אז אני עושה לומר, בטח של הרבי. הוא עושה לי גם, אבל גם של האדמור מפרופו. אז אני לא מוכר מי, אבל שיהיה גם לכבודו. לא, חשוב. פרופו? משהו. ועל פי זה, זה מתוך המאמר זאת חוקת ולי"ב בתמוז תשכ"ט. ועל פי זה יש לבאר מה שאמר במאמר, זה ככה כדרכם של חב"ד, שהרבס מבארים בעצם מאמרים של הקודמים להם. זה מאמר מתף רי סמך, זה ככה מאמר של אדמור הרשב, שהרבי בעצם ככה מתייחס אליו ומבאר אותו בעוד, בעוד פנים ועוד עומקים. ועל פי זה יש לבאר מה שאמר במאמר, זה בגילויים שלמעלה יש ג' מדרגות בכללות. ממלא כל העלמין, סובב כל העלמין, ועצמות אור אין סוף שלמעלה ממלא וסובב. ובג' מדרגות אלה הם ג' האבות שבפסוק, ואהבת בכל לבביך, בכל נפשך, ובכל מאודיך. אהבה דה בכל לבביך היא בבחינת ממלא כל עלמין, וכיוון שהחיות היא בבחינת ממלא כל עלמין ומלובש בנברים בפנימיותם, לכן על ידי ההתבוננות נרגש חיות זה גם בנפש הבהמית. ואהבה היא בכל לבביך, בשני יצריך. כן, אז אהבה שבכל לבביך זאת ההתמלאות, ההתלהבות, תחושת הנוכחות האלוהית כפי שממלאת את הקיום בכל המובנים שלו, איך שכל החיים שלנו הם חיים נושאים בתוכם ברכה אלוהית, וכל מדרגות המציאות עושים בתוכם ברכה אלוהית. זה היכולת להתבונן על העולם ולהתבונן על החיים ולחוש אותם כנוכחות אלוהית חיה ומתגלה, כחסד אלוהי. וזאת האהבה, המדרגה הבסיסית של האהבה לפני השם, שאנחנו מתמלאים באהבה מזה שהקדוש ברוך הוא מחיה אותנו ואת כל העולם, עוצמת החיים האלוהיים הנוכחים ומתגלים ומאירים בכל. והאהבה הזאת היא בעצם גם יכולה לשאת בתוכה, היתרון שלה, גם אם היא קשורה למדרגת הגילוי, שהיא לא העומק האלוהי הכי נשגב וסודי, זה האהבה שהיא מציפה אותנו והיא ממלאת את כל הקיום, וגם הנפש הבהמית מסוגלת להיפתח אליה, כי היא מסוגלת להרגיש, היא חווה את חסד החיים, מסוגלת גם להיפתח לכך שהחיים האלה הם מתנה אלוהית. אבל ככה, בקשת הדבקות של עובד השם לא נעצרת רק בלהודות לקדוש ברוך הוא ולחוות את החסד האלוהי המתגלה כפי שהקדוש ברוך הוא משחק, מופיע בתוך חיינו, והיא מבקשת עומק אלוהי נשגב יותר ועצמי יותר ושורשי יותר, ומתוך זה צומחת ומתגלה אהבה דה בכל נפשך, היא בבחינת סובב כל עלמין, וכיוון שאור הסובב הוא למעלה מהתלבשות בעולמות, לכן על ידי שנרגש בו ההפלאה דה אור אין סוף, אהבתו את הוויה, באופן דה מסירות נפש, בכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך, שרוצה לצאת ממציאותו ולהיכלל באור אין סוף. ואהבה זו היא רק בנפש האלוקית, כי ההשגה באופן דה הכרה והרגשה, שאז דווקא מביאה ההשגה לאהבה, בהפלאה דה אור אין סוף, יכולה להיות רק בנפש האלוקית. כן, היכולת להרגיש את זה, שלא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא רק כל המשמעות של הנוכחות שלו היא רק האופן שבו הוא מופיע בעולם ומברך את חיינו, ולחוש את הנוכחות שעומדת מאחורי זה, שזה לא רק, אנחנו לא רק חוגגים את החיים ומודים לקדוש ברוך הוא על זה שהוא מביא לנו אותם, אנחנו מבקשים אותו, והנוכחות שלו כמעניק לכל השפע הזה וכמקור לכל השפע הזה היא מעבר להתגלות של השפע עצמו. ואז ברכת השפע עבור הנפש האלוקית גם מתרגמת ומצמיחה את הבקשה למסור את הנפש להשם יתברך, ולחרוג מתמונת ברכת החיים במציאות אל הנאמנות והשייכות והדבקות בעומק האלוהי שמעבר לעולם ולמציאות. וזה מדרגה שדווקא הנפש האלוקית שבתוכנו שייכת אליה. וגם פה לא מסתיים, ככה לא מסתיימים ערוצי ומעמקי הקשר בין נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, ויש מדרגה גבוהה יותר של אהבה. ואהבה דה בכל מאודיך היא בעצמות אור אין סוף, שלמעלה גם היא סובב,
כי אמיתית הבלי גבול ובעצמות אור אין סוף, מה שאין כן אור הסובב, יש בו ציור והגבלה. ולכן האהבה שעל ידי גילוי עצמות אור אין סוף היא בכל מאודיך בלי גבול. ואחרי שמבאר השייכות דגימל האבות לגימל מדרגות הנ"ל, מסיים את מזה מובן עניינם של גימל המדרגות, דממלא הוא מתלבש בעולמות, וסובב הוא למעלה מהתלבשות, אבל שייך לעולמות, ועצמות אור אין סוף אינו בגדר עולמות. כן, אז יש עוד מדרגה גבוהה יותר, והיא אהבה דבכל מאודיך. אהבה דבכל מאודיך היא אפילו מעבר לבקשה שלנו, לרצון שלנו, לתנועה של ההתמסרות שלנו, למסור את הנפש לגמרי ולוותר על כל מימדי הגילוי בשביל הנאמנות לקדוש ברוך הוא, אבל עדיין משהו בתוכנו מבקש שם לאחוז, מבקש איזה התמלאות בסופו של דבר מתוך עומק השייכות לנוכחות האלוהית כפי שהיא מעבר לעולם. ואהבה של בכל מאודיך, בכל מידה ומידה, ומודה לו מאוד מאוד, היא מעבר לכל תשוקת השגה כלשהי, לא רק רצון להתממש באופן כהערה נשמתית, באופן שלם יותר, מכוח הדבקות האלוהית, היא באמת מסירות ונאמנות תאורה לסוד האלוהי כפי שהוא, כפי שהוא מצד עצמו. ובמקום הזה יש גם מקומות שמופיע, שגם פה זה מופיע, כן, עצמות אור אינסוף שהיא למעלה מסובב וממלא, והרבה מובנים היא גם למעלה מהחלוקה של סובב וממלא, ולכן דווקא ממנה, זה דברים שהוא מבאר במשך המאמרים, דווקא ממנה מופיעה תחיית המתים. כי היכולת לחזור, במובן מסוים לוותר על הדבקות האלוהית במדרגת המעבר למציאות, ולחזור, להתמסר, לממש את רצון השם בעולם, בתוך חיי נשמה וגוף, בתוך תורה ומצוות, אף על פי שיש בזה ויתור על עוצמת הדבקות במובן של ההישאבות לאור אין סוף, אלא מסירות לנאמנות לרצון השם. דווקא היא מבטאת שייכות ונגיעה והתקשרות באיזשהו עומק אלוהי הרבה יותר גדול, שהוא גם מעבר לחלוקה בין קדוש ברוך הוא כפי שהוא בתוך העולם, סוד האלוהי כפי שהוא בתוך העולם, סוד האלוהי כפי שהוא מעבר לעולם. זה לא רק מדרגה של מלאות ונוכחות שאנחנו מבקשים להישאב אליה, אלא באמת תנועה של מסירות למען העצמות האלוהית, שהיא דווקא מתגלית בנאמנות לרצונו, בתוך קיום מצוותיו בחיי העולם. ובמובן הזה גם כל מידה ומידה שהוא מודד לך ומודד לו מאוד מאוד, במובן הזה זה אהבה שהיא באמת ללא תנאי, ללא תנאי במובן גם של ללא תנאי בשפע אלוהי ובחסד אלוהי שאנחנו חווים בתוך המציאות שלנו, אבל גם ללא תנאי להרוויח מזה את ההשגה ואת הדבקות, אלא פשוט את תנועת המסירות והנאמנות למה שאנחנו בעומק נשמותינו מכירים בו כרצון השם וכסוד עצמי אלוהי שנוכח וקיים באשר יהיה. אבל החידוש הוא שזה משהו שהרבי מדגיש הרבה, זה שכל המדרגות האלה בעצם, שכל המדרגות האלה נבראו, כל המדרגות האלה מתגלות מכוח מדרגות האהבה שמופיעות כאן. זאת אומרת, מה שהקדוש ברוך הוא, יותר משהקדוש ברוך הוא מבקש, או יותר מהאמת שיש במדרגות האלוהיות, בסוד האלוהי של מדרגות האהבה האלה, יש את הסוד האלוהי שמופיע ביכולת של עם ישראל, של נשמות ישראל, לעבוד את הקדוש ברוך הוא בכאלה עוצמות של מסירות. מסירות של בכל לבביך, ולמעלה ממנה של בכל נפשך, ולמעלה ממנה בכל מאודיך. זה כל מה שהקדוש ברוך הוא מתגלה, זה בשביל לייצר, בשביל להיות נוכח, בשביל לתקשר עם תנועות המסירות של נשמות ישראל אל הקדוש ברוך הוא. זה נתאבה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, זה שעומק הסוד האלוהי מבקש לא רק להיות אלא להופיע דרך עוצמות של מסירות ואהבה שנשמות ישראל מגלות אליו. אבל אז בהקשר הזה אומר הרבי, יש איזה בג, יש איזה בג לכאורה שהוא קשור לאיזה כביכול מגבלה שיש בה בנשמת הצדיק ובמדרגה של צדיק בהקשר, באופן מיוחד בהקשר הזה של מצוות פרה אדומה. למה? כי עבור כל נשמות ישראל פרה אדומה זו מצווה ש מה הייחודיות שלה? זאת חוקת התורה ש
שאין בטעם. שאין בטעם. שהיא דורשת מהם, וגם כמובן כל ההקשר של ההתמודדות עם מציאות של מוות שיש בעולם. אז היכולת להיטהר ממנה, היא דורשת איזושהי מסירות לסוד אלוהי נעלם. שאני לא מכיר את טעמו ולא יודע מהו, ואף על פי כן יש את תנועת האמונה שמכירה בזה שהקדוש ברוך הוא שם בהסתרה, ואולי בהסתרה שבתוך הסתרה, והיכולת להתמסר מתוך אמונה לנאמנות, לסוד האלוהי הזה, עם העלתם של נשמות ישראל, שעובדים את השם גם בתוך, לצערנו, חושך ואפלה ושאלות וקושיות, ובכל זאת, כל זאת בעטנו ולא שכחנוך ולא שיקרנו בבריתך, דעקה שמשה רבנו כביכול מסתכל על עם ישראל, והוא אומר לעשות שהקדוש ברוך הוא גילה לו נבך את טעם פרה אדומה, ולכן כביכול חסרה בו, כביכול חסרה בו המדרגה של התנועה הזאת של לעבוד את השם בלי לדעת ובלי להבין. כי הוא יודע דעת עליון, אז הכל בהיר לו. ואז חסרה בו ההתמסרות הזאת שמעבר, שמעבר לטעם הדעת, ואז על זה אומר, אומר הרבי משהו מופלא בהקשר הזה, איך משה רבנו זוכה להיות דווקא הוא לשאת עבור עם ישראל את, את המדרגה הזאת של פרה אדומה ושל עבודה דה בכל מאודיך. ויש לומר הביאור בזה, דכיוון שמשה הוא רוען של ישראל, לכן כשחסר איזה עניין בכנסת ישראל, הוא כמו שחסר העניין גם אצלו. לנוסף לזה שהצער שלו על זה שחסר לישראל היה צער גדול ביותר, כאילו שהוא עצמו היה חסר, הנה גם החיסרון דה ישראל היה החיסרון שלו. כי משה וישראל הם חד, ובלשון רשי שמשה הוא ישראל וישראל למשה. ולכן גם שמשה היה עשיר, והעירו בו כל הגילויים, מכל מקום, כיוון שישראל היו חסרים הגילוי, ורק על ידי עבודה, תפילתו של משה, נתחדש הגילוי לגביהם. כן, השאלה היא בעצם איך משה רבנו יכול להתפלל, הרי הוא יודע דעת עליון, אז מה חסר לו בחיים? ותפילה היא תנועה שבה, היא תנועה של עבודה, של בקשת מפגש עם, עם הקדוש ברוך הוא, שבא מחיסרון, הוא אומר איך, איך משה רבנו כצדיק שהוא מלא קול, והוא עשיר, שיש מושפע בריבוי השפע, יש בו בכלל תנועה של, תנועה של תפילה. אז הוא אומר, הוא מתפלל על ישראל, אבל זה עדיין, בסדר, אז כאילו אכפת לו מהם, אבל באיזה מובן זה שלו, זאת עבודה שלו. אז הוא אומר שכאילו עוצמת ההזדהות של משה רבנו כרוען של ישראל עם עם ישראל, היא לא רק אכפתיות כלפי מי שכל כך יקר לך שאתה מאוד דואג לו, אלא היא באמת הזדהות. זאת אומרת, משה רבנו נושא בתוכו את, את הסיפור וגם את המדרגה של עם ישראל. אז במובן מסוים הוא יודע דעת עליון, ובמובן אחר הוא כל כך חי את, את הקיום של עם ישראל ככאלה שלא יודעים, שזה זה גם כן משהו שהוא חווה מתוכו, ומתוכו בוקעת גם ממנו תנועה של תפילה, שיש בה תפילה מתוך המעמקים של, של היעדר הידיעה, אבל הוא אומר את זה אפילו ככה ביתר חריפות, ולהוסיף, וזה ככה, עוד זה מופיע פה בסוגריים, אני לא יודע אם זה אומר שזה אולי אפילו הגהה של הרבי שלא נאמרה במאמר עצמו, ולהוסיף, דזה שמשה הוא רוען של ישראל, זה עניינו העיקרי. וכל המעלות שלו, כולל זה שהיה עשיר גם ברוחניות, בחינת דעת עליון שמקבל מעתיק, הם תפלים, בחינת חיצוניות, לגבי זה שהיה רוען של ישראל. ועל פי זה יובן יותר, שגם לגבי משה נתחדש הגילו אל ידי תפילה. שהגם שמצד העשירות שלו בחינת דעת עליון, העירו אצלו לפני, גם לפני זה כל הגילויים, ידע את כל התשובות לכל השאלות, כל הקושיות, שיש לנו ככה מכוח הסתר הפנים האלוהי ודברים לא פשוטים ש... שעוברים על עם ישראל ודורשים מאיתנו מסירות בכל מאודיך מעבר לטעם בדת. משה רבנו יודע לאן כל זה לוקח ומה הסיבה של כל זה ואיזה עומק אלוהי נסתר תמון בכל הדברים, אבל עוד יותר מזה בצורה פנימית יותר, הוא חי מתוכו את, את המקום של עם ישראל ככאלה שאינם יודעים. כזה שהעירו אצלו כל הגילויים גם לפני זה הוא מצד העשירות שלו, בחינת חיצוניות שבו. אבל בנוגע להפנימיות שלו, זה שהוא רוען של ישראל, מתחדש הגילוי על ידי התפילה. לכן העילוי שנעשה בגילויים דלמעלה, על ידי שנמשכו על ידי עבודת תפילה, הוא גם בנוגע למשה. אז לכן, זה היכולת של משה רבנו לעבוד את השם בכל מאודיך, ועל ידי זה להמשיך גילוי אלוהי נשגב מעבר לכל מה שמדרגות עבודת השם בדעת, אפילו בדעת עליון, יכולים להגיע.
זה מכוח זה שהוא חי מתוכו גם את הקיום של עם ישראל ככאלה, וגם את מדרגות עבודתם ככאלה שאינם יודעים. אבל זה לא רק שיש לו גם את זה וגם את זה, קורה, יש איזה משהו מיוחד ביכולת הזאת לשאת גם את מדרגת הדעת שמכיר את כל הסודות, ובתוך זה גם באמת לחיות בהזדהות שלמה תוך ככה את המקום שאינו יודע, ולפנות אל הקדוש ברוך הוא גם מתוך עומק המקום שאינו יודע שמתגלה בנשמות ישראל. וכאילו זה היכולת לפגוש בלא יודע, משהו בתוכו יודע שבתוך המקום שלא יודע ומסור אל השם מעבר לטעם ודעת, יש איזה עומק נשגב יותר מאשר אפילו ידיעת השם בדעת עליון. הוא יודע מתוכו את מה שגם הקדוש ברוך הוא יודע, כשהוא יוצר בתוכו את נשמות ישראל ומבקש להתגלות דווקא דרכם. זה שהידיעה של עומק הסוד שיש בלעבוד את השם מתוך היעדר ידיעה, ובמובן הזה גם מה שהוא מצליח להביא לעם ישראל כצדיק, זה את עומק השגב, שיש בשגב העומק, שיש בנשמותיהם ככאלה, את עומק מדרגת העבודה שמתגלה דווקא בהם. והם, אנחנו בתוך המקום הלא יודע שלנו, מרגישים שאנחנו בקושי מצליחים, לפעמים נופלים, לפעמים מתייאשים, לפעמים מצליחים איכשהו לחצוב איזושהי מדרגת מסירות בתוכנו, וזה מחזיק זמן מסוים, ואחרי זה יותר, פחות, עליות וירידות, ואנחנו בתוך המאמץ הזה, ועליך הורגנו כל היום. ויש צדיק שחש בעומק נשמתו ויודע להדהד לנו את הסוד האלוהי הכל כך עמוק ונשגב שיש בנו ככאלה שכולי יאי ואולי איכשהו באופן יותר או פחות, פחות או יותר, ויותר ויותר בעזרת השם, אבל מתאמצים ככה לעבוד את השם מתוך מסירות ואמונה גם בתוך מחשקים ושאלות. וזה דבר אחר שמופיע פה במאמר בהמשך, ככה מה שהצדיק נוסע עבור העולם, ופה כדרכם של חב"ד הוא מצטט את הרמב״ם, כאילו זה ככה, אם בברסלב יש איזו מורכבות מול הרמב״ם, אף על פי שרבנו גם ידע, גם מכיר את המורה נבוכים בעל פה ועוד דברים, וגם ככה בניסטר מצטט רמב״ם פה ושם, אבל ככה בחב"ד ממש הרמב״ם היה רבי גדול, כן, היה מקובל גדול. אז גם אם ככה מדברים על זה שיש מדרגה מסוימת שהוא השיג, יש מדרגות למעלה מזה, בכל זאת ככה הלכות יסודי התורה של הרמב״ם ככה מתפרשים בחב"ד כשורשי אמונה חסידיים. אחד מהם הניסוח של הרמב״ם, לדעת שיש שם מצוי ראשון וכל הנמצאים אינם נמצאים אלא מאמיתת הימצאו. אז ככה בשדרוג החסידי של הבנת דברי הרמב״ם, אז ככה עומק ההכרה שנושא הצדיק עבור כל העולם, עכשיו תסלחו לי שאני קורא את זה מהתקצירים, אבל רק ככה משתף אתכם בעוצמת הזעזוע שהרב אלעזר דיבר עליו, שהיה כשראיתי את המשפט הזה בתוך התקציר, אז על וחומר בתוך המאמר עצמו. זה בתוך תפילה למשה. הנה, הטעם שמשה נקרא עשיר להיותו בחינת דעת עליון ומקבל מעטי, כשבכללות הוא עצמות הרנסות שלמעלה מגדר עולמות, ולכן לא שייך בו עניין החיסרון, אף שהחיסרון לכנסת ישראל היה נוגע לא במות. אז זה מעניין, כי באמת במאמר הזה השני הרבי מביא את זה בצורה פחות חדה, כמו שאמר בהתחלה, שזה באמת ככה אמירה מטלטלת, שהצדיק שהזדהותו עם המדרגה כביכול חסרה של נשמות ישראל היא יותר פנימית לו ממדרגות ההשגה שלו. ובמאמר ההמשך אז הרבי ככה מביא את זה שוב בצורה ככה יותר, ככה עם משקל קצת אחר, שאולי דווקא ההשגה שלו היא, אז יש פה
ככה שני פנים בתוך הרבי, אבל על כל פנים האמירה היא, כי נרגש אצלו, שאמיתת הימצאו יתברך, הוא אמיתת המציאות של כל הנבראים, ואינם חסרים מאומה. כאילו, העומק ההשראה שהצדיק מביא עבור נשמות ישראל ועבור כל העולם, זה את לשדר כל הזמן את השדר הזה, שאמיתת ההימצאות של כל מציאות, בגבוהה ביותר או כביכול חסרה ביותר, אמיתת ההימצאות של כל הסיפור, היא אמיתת המציאות של הקדוש ברוך הוא. זה לא רק שהנמצאים נמצאים מאמיתת הימצאו באיזשהו סדר השתלשלות כזה, אלא שעומק הממשות של כל הקיום הוא אמיתת המציאות האלוהית. אז החיים שלנו, גם במדרגות הגבוהות שאנחנו זוכים אליהם, וגם כל תהליכי החיפוש, התהייה, השאלות, המצוקות, העליות, הנפילות, המשברים, הם כולם אמיתת הימצאו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא נמצא רק במדרגה שאליה אנחנו שואפים וכולי ואולי מגיעים, ורק בהישגים, רק בהצלחות שלנו. סיפור החיים שלנו הוא ממשות אלוהית. וזה מה שהצדיק ככה נושא בתוכו עבור כולנו, זה את הגילוי הזה שאמיתת המציאות שלנו היא אמיתת המציאות האלוהית. אמיתת המציאות של כל דבר, אמיתת המציאות האלוהית. איזה הכרה מטלטלת. וכמה זה מעודד וכמה זה מחייב. כמה אהבה וכמה יראה. יש באמיתת המציאות הכוונה, הממשות שלך, מה אתה באמת כאילו? ומה מעניק את התוקף, את המשמעות, את הערך למציאות שלך? זה לא רק במובן שכאילו אנחנו חיים באשליות, אבל בעצם אדון מלבדו באופן שהוא מאפס את כל המציאות. אלא שמה שמעניק ממשות למציאות, וגם לכל התהליכים שלה, וכל המצבים היותר חסרים ויותר מתקדמים, כל הסיפור הזה הוא סיפור שהוא נושא בתוכו ממשות אלוהית, סיפור אלוהי. אמיתת המציאות של כל הנמצאים היא אמיתת הימצאו. וזה, שוב, הוא מקשר את זה לתפילת השיר, שפירושה, כך על פי המדרש, מלכות זו שלך, יגזור שתיבנה, שהקדוש ברוך הוא כאילו, באתי להגיד הצדיק יצא לקדוש ברוך הוא, תמיד פרוידיאלית, שהצדיק מפנה כלפי הקדוש ברוך הוא ונושא את השייכות של כל המציאות אליו, ומתוך זה הוא גם פותח את הערוצים של גילוי אור פני השם בתוך המציאות, אבל לא רק גילוי שהוא בא אל המציאות מלמעלה וכובש אותה, כמו שלפעמים בא לנו, שהקדוש ברוך הוא סוף יועץ יטיבו בעולם, וכאילו יאיר את אורו ויזריח את השמש שלו, ואז ככה כל ונסו הצללים, יפוח היום, הנסו הצללים, אבל לא רק במובן של גילוי של כאילו הקדוש ברוך הוא כובש את העולם מלמעלה, אלא שפשוט יתגלה עומק הסוד של המציאות כממשות האלוהית, מתוך זה הכל ייפתח. ומתוך זה הרוע יתפוגג, כי תתגלה אמיתת המציאות, שהיא אמיתת הימצאו, נגלה מי אנחנו באמת. יעזרנו השם על דבר כבוד שמו.
חושב שחלק מה... כאילו אם באמת דיברנו על זה שהדמות שאתה צדיק מטלטלת אותך, רואה כאילו לחדור לתוך העולם שלך ולהפוך אותך למשהו אחר. אצל הרבי אחד הדברים נראה לי שכולנו מרגישים אותה מאוד מאוד חזק, שהוא... שליחות זה המושג, אבל כאילו אני חושב שבתוך זה הוא רצה שכל אחד ירגיש את היכולת שלו להשפיע על המציאות. ראיתי פעם סיפור ש... כאילו, אתם יודעים, אנחנו מפעל השליחות היום תפס ממדים, כאילו... יותר מבחיוי, כאילו, 30 שנה אחרי, וזה ממשיך להתגלגל, אנשים יוצאים משליחויות. אבל היה סיטואציה שאחד המזכירים ירד ל-770 לאחד, לאולם, כאילו, וניגש לאחד האברכים, ואמר לו שהוא הולך להיות שליח של איזה עיר מסוים בצ'ילה. אז הוא אומר לו, איפה זה המקום הזה? אמרו לו, תראה אותך, אתה השליח של המקום, איך אתה לא יודע איפה המקום הזה, כאילו, אתה השליח של המקום, אתה כבר קיבלת מינוי, איך אתה לא יודע איפה זה? כאילו, לך, תסתדר, זה המקום שלך, לך תמצא איפה הוא, תעשה מה שצריך לעשות, אתה יכול, כאילו, מה השאלה בכלל? הרב זקס, עליו השלום, מספר שהוא הגיע אליו כאיזה סטודנט צעיר ככה, והוא היה סטודנט, כאילו, לא זוכר מה הוא למד, והוא ניגש בפילוסופיה, ניגש לרב, התחיש אותו כל מיני שאלות, ואז אחרי שהוא מסתכל עליו בשאלות, הרב התחיש אותו איפה אתה לומד, כמה יהודים יש לך בקמפוס, מה אתה עושה בשבילם. עכשיו אומר, אני כאילו לא הייתי מוכן לסיטואציה, אני באתי לשאול אותו שאלות, קבל איזשהו נקודת פרספקטיבה של אדם גדול בישראל וזה, מה הוא מתחיל לראיין אותי, מה הוא נותן לי משימות, כאילו לא התכוננתי לסיטואציה. אבל כאילו הדרישה הזאת היא כאילו, שכל אחד ירגיש בעצמו, ויקח על עצמו ויעשה את זה, ושזה אפשרי, היא גם אהבת ישראל מאוד מאוד גדולה, כי הרבה אכפת לה מכל אחד. ויש מיליון סיפורים על מצות שהוא שלח לאיזה מקום, איזה מישהו עם מטוס שזה גם הרוח הקודש לו, שאני יודע שהמטוס אמר לו, קח את המצות, תעביר אותם לשם, איך זה בדיוק יקרה, ובדיוק המטוס כאילו נחיתת ביניים, לא מתוכננת, סיפורים מפה בהודעה החדשה. וכידוע מהבדיחה ש... כאילו, בסוף אתה מגלה שמה שהרבי שלח אותך זה בדיוק למקום שבו המטוס נתקע ו... כן, נועם יש לשם, הוא חשב על היהודי שנמצא שם, שלח לו איזה כמה... איזה כמה מצות. זה המון המון אחריות על עם ישראל. סיפור ידוע שהמבצע תפילין התחיל לפני מלחמת ששת הימים. ונראה לי אחרי חודש באו לספר לאבי ש... התחיל לפני? ממש בימים שלפני מלחמת ששת הימים, אבי יצא עם המבצע הזה גדול, ואמר שכאו... כאו כל מה שם השם נקרא עליך, והוא ממקה, שהכוח של התפילין זה כוח להכניע את אומות העולם. וזה היה המבצע, משם זה התחיל ממש בימים שלפני ששת הימים. ואחרי כמה חודשים אולי, אני לא זוכר כאילו את המספר המדויק, הגיעו לה ואמרו לו שכבר 100,000 יהודים הניחו תפילין. אז אבי אמר, רק 100,000? זה לא מספיק. תמשיכו, כאילו, מה אתם מתפעלים? לא מספיק, לא מספק אותי רק 100,000. הייתי בבית נאמן, הרב מזוז אמר שעברו את המיליון כבר מזמן, וכעשו סעודה גדולה ביהודי המיליון, אז ספרו את זה איכשהו. וכאילו, היכולת הזאת היא באמת לתת, כן, קראתי פעם איזה רעיון עם איזה יהודי, לא חבדניק, שהוא יועץ ארגוני והוא עבד הרבה עם בתי חבד. והוא אומר שכשהוא נכנס לעבוד עם בתי חבד, אז הוא אמר, אני הולך כאילו ללמוד את הנושא הזה, ולמד הרבה שיחות לרבי על נושא השליחות וזה. אז אחד המושגים, עכשיו אנחנו לומדים קידושין, לומדים סוגיות של שליחות בפרק שני, ואחד הסוגיות הכי תחילת הפרק זה שליח עושה שליח. ששליח יכול להמשיך את השליחות. והרבי כאילו ממש דיבר עם זה ששליח עושה שליח. והוא אומר שהוא מגיע, כאילו, והוא היה בתור היועץ הארגוני, כאילו, מפמפם לזה, אתם הבנתם את הרעיון הזה? לא הבנתם את הרעיון הזה. כאילו, יש לך כוח, את מה שאתה עושה, לדחוף עוד מלא אנשים שיעשו כמוך. כאילו, וחוץ ממך, שכאילו, והוא ככה באמת מספר, שלפעמים אנשים קשה להם לצאת מהדפוס הזה, הוא אומר, כאילו, הוא בא לאיזה שליח שכבר מוקם באיזה מקום, יש לו איזה מפעלים, ואתה אומר לו, תיקח מישהו, יעשה את זה, ותיקח מישהו, אז מה אני אעשה? זאת אומרת, תעשה עוד דברים, כאילו, אם יקחו לך את כל זה, יש לך זמן לעשות עוד... כאילו, היכולת השפעה שלך היא בלתי נתפסת. וזו תורה מאוד מאוד מאפיינת של הרבי על המשל, על הגמרא שאומרת, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. יש שם כמה דעות באמוראים, בתנאים, סליחה. יש מי שאומר אחד מ-500, אחד מ-50, אחד מ-5, ויש אומר חמושים כפשוטו. אנחנו כולנו גדלנו על זה שמתו במכת חושך, ולא יצאו וזה. הרבי אומר לו, לא, זה לא... הוא שואל שם, מה, מי שמחה, כאילו, מי שמחם, תנאים קדושים, להפך כביכול בגלותם של ישראל, אביך, אחד מ-500 יצאו, כל השאר לא האמינו, כאילו, מה, מדרש הזה בא להרים או להוריד?
אז אומר שבהתחלה יחס בין מי שהאמין למשה רבנו למי שלא האמין היה 1:500. הכל יהודי שהאמין למשה רבנו היו 499 יהודים מסביבו שלא האמין. אבל הוא לא התייאש. הוא המשיך לדבר את מה שמשה רבנו אמר, שפקוד פקעתי, והקדוש ברוך הוא יוציא אותנו. ועבר הזמן, הוא הצליח לשכנע כל כך הרבה אנשים, שהיחס בין מי שהאמין למי שלא האמין הפך להיות 1:49. 1:50 כאילו. הוא, על כל 49 לא מאמינים היה אחד מאמין כבר. קודם היה הבא. אבל זה לא מספיק, הם המשיכו ולדבר מפקוד פקד, שקדוש ברוך הוא באמת עושה את זה. זה הפך להיות 1:5, אבל גם 1:5 לא נצא עד שיצאו כולם בסוף חמושים. עכשיו הרבי כאילו ממש היה אומר שכאילו בגאולה האחרונה לוקטו 1:1, אף אחד לא יישאר, והוא לקח על זה אחריות כפשוטה. והדחיפה הזאת היא כאילו תהיה מסוגל, תאמין בעצמך. אנחנו היום רגילים לראות חבדניקים שזה בא להם כאילו, כן, עם החלב של השפתיים, אבל כשהרבי התמנה להיות אדמור זה כאילו, זה היה, הם תפסו אותו כמשוגע חלקם כאילו. קראתי את הספר שהיה בתל אביב, איזה קיבוץ של חסידי חב"ד שהגיעו מרוסיה, מהרבי הרש"ב, מהרבי הרייץ, והם התוועדו ביניהם כשהרבי התחיל כאילו, הוא דרש מהם ללכת להעביר שיעורי טניה ברדיו. זה היה כל כך מופרך ללמד טניה ברדיו, זה כאילו קודש הקודשים, אתה מוציא אותו ככה החוצה וזה. ובעוד כל מיני דרישות של הפצה, שהיה שם מישהו שהתבטא, אמר, מילא אם הרבי היה אומר לקפוץ מקומה שלישית לרצפה, היינו עושים את זה. אבל הרבי אומר לקפוץ מהרצפה לקומה שלישית, זה בלתי אפשרי. איך אפשר לעשות דבר כזה, כאילו? אבל למה יסם? בסוף אמרו, כן, אפשר לעשות דבר כזה. ואם הרבי אומר, אנחנו נקפוץ מהרצפה לקומה שלישית, כאילו. איך הולכת החולצה הנכון של אחמן הסתובב איתה היום, בשם בנימין ארלי, שם יקום דמו. מה שקשה נעשה היום, מה שבלתי אפשרי נעשה מחר. יפה מאוד. אז כאילו, הדרישה הזאת, התביעה הזאת, יש בעצמות, אתה יכול, מה זאת אומרת? אתה תעשה. כן, כאילו, אתם יודעים ששליחי חב"ד הם בחורים, הם הולכים לעשות קייטנות בברית המועצות, כל מיני, ברוסיה וכל הזה. קייטנה, 3 שבועות בקיץ, שהיעד של הקייטנה, זה ברית מילה. כי פשוט הוא כמשמו, לוקחים ילדים מגילאי 8 ועד, לא יודע, 17, קייטנה עם פעילויות וזה, אבל כל הזמן פמפיים להם ברית מילה, בסוף הקייטנה מביאים מועל, מישהו בזה, מי שלא אישור הורים, ועושים שם בריתות. עכשיו, האומץ לחשוב שילד שגדל במציאות כזאת, שלא עשו לו ברית מילה, ושהוא נמצא בתוך כאילו מציאות כזאת של כל הדיכאון היהודי, כן, שנמצא בתוך כל המציאות של רוסיה, אתה תבוא אליו, ואתה תגיד לו, תשמע, כדאי לך, זה מצווה חשובה, השם יתברך אוהב אותך, ותביא אותו למקום שהוא עושה את זה, זה חתיכת שיגעון, כאילו. איפה יש לך עומד? יש לך רבי עושה. כן. דיבר ווקנה. אני ממש הכנע אותך. אמר, אמרו שכל מי שיעשה את הדבר ווקנה. זה 9. ומביאים את ההורים, וזה עכשיו. זה גם אמון, זה גם אהבת ישראל, שהוא אכפת לו מכל יהודי ויהודי מהמצוות שלו. זה גם אמון בכוח של מצוות. שלמצוות יש כוח. כן, יהודי שלא יקרקבת עד לא מנח תפילה, שפעם אחת נניח תפילה. כאילו, עכשיו באמת מי שקצת גם לומד את התורות שמאחרות, אתה רואה שבאמת כאילו איזה אור יש בכל מצווה מעשית, אבל היכולת לתרגם את כל העולם הזה למשהו שכל ילד בן 12 יכול לקום ולעשות, ילד לא שרוצה, זה באמת כאילו, כמו שאמרת אבי, להביא את האהבה של בכל מאודיך עד ל... כאילו, עד לממש... לכל אחד, לכל יהודי, להעיר בכל יהודי את היכולת לקום לעשות, את היכולת לקחת אחריות, את היכולת לומר, אם אין אני לי מי לי, אתה... וכמובן שהדבר הזה גם היה... כן, לעצמי מה אני. הדבר הזה היה מלווה גם בהמון המון המון אהבה וחיבה, ויש לי עובד איזה ספר שקוראים לו אבא. זה חבדניק שככה... אוהב לאסוף סיפורים, וכאילו, אז יש לו כל מיני סיפורים, יש ספר רבות מופתעי, שזה כאילו מויפטים, ויש ספר על הנגיעה האישית, כאילו, איך הרבי, אז כאילו, ככה, כל אחד שם מגיע אליו, ויש איזה מכתב מאוד מעניין, שהרבי כותב עוד בחיים חיותו של הרבי רייץ, שהוא כאילו שואל אותו, למה בחב"ד, בחב"ד היום אומרים מויפטים בארץ חם, כאילו, מי זה מעניין, כאילו, מויפטים, הם גרים תחת השולחן, אף אחד אומרים, ולא מדברים, לא מספרים מופתים, ולא עוסקים במופתים. והוא כאילו דן שהם היום בריאת באיזה חלופת מכתבים, איזה 2-3 מכתבים שעכשיו זה נצרך. אנשים נותן להם כוח, זה מרים להם את האמונה. צריך דווקא לפרסם מויפטים. וכידוע שאצל הרבי גם דברים היו ככה ממש באמת בצורה גלויה.
כי הוא אמר, עם ישראל צריכים את הכוח הזה, אז בוא ניתן להם אותו. אם הם צריכים את זה, אז ניתן להם, אם צריכים כאילו, מה שהם צריכים, אנחנו בשבילם. ובאמת, יש איזה סיפור סתם, הוא חביב עליי כזה, כי הוא, אחד הסיפורים שמופיעים שם, איזה בחור שהוא כאילו גדל באיזה קהילה ב... איך קוראים זה שם? במצנים שיוצאים מחיים מהים התיכון? לא, גיברלטר. גיברלטר. זה כאילו כזה שייך לספרד איכשהו. קיצור, הוא גדל שם באיזה קהילה יהודית כזאת של שם, ומפה לשם איכשהו התקרב לחבד, ונסע ללמוד ב-770 אצל הרבי. והוא מביא הבית החבד וזה, וכאילו... זאת אומרת, באותם ימים כאילו לטוס מעבר לים, זה היה משהו שאנשים מתכוננים אליו חודשים, ומאחלים לך כזה בדחיל וברוכים ובהצלחה בבית כנסת, וכולם כזה דואגים לך וזה. עכשיו הוא טס טיסה אחת מגיברלטר ללונדון, ומלונדון הוא טיסה לניו יורק. ויזום אחד הוא יוצא מהבית, אחרי שהוא היה בבית, אפשר משהו וזה, והוא בא לנסוע לישיבה בברוקלין. והוא היה לו מנה קבוע, שתמיד שהוא עולה למטוס בגיברלטר, הוא מרים טלפון למזכירות, מבקש ברכה, יורד בלונדון, מדבר שהוא הגיע, מבקש ברכה לפני הטיסה הבאה. עכשיו, כשהוא יוצא מהבית, הוא מגיע לשדה תעופה, מתקשר משם למזכירות לרבי, המזכיר עונה לו, אומר לו, חכה שנייה, אני אכניס את הבקשה פנימה, חוזר אחרי שנייה, אומר לו, תשמע, הרבי שואל מה שלום אחותך. אומר לו, אני לא יודע. אומר, הרבי אומר, תבדוק, תתקשר. הוא יוצא מהבית, הכל היה בסדר, אחותו נשואה, גר ממש ליד ההורים שלו, כאילו, מנסה לתפוס אותה בבית, את הבית של אחותו, את הבית שלנו, אף אחד לא עונה לו, וזה טוב, מגיע ממש לטיסה, עולה לטיסה, מיורד בלונדון, שם הוא ממשיך בטלפונים, מדווח למזכירות שהוא הגיע, מבקש ברכה, אז הוא אומר, הרבי עדיין שואל מה שלום אחותך. טוב, הוא ממשיך לחפש, כאילו, לתפוס, זה, בסוף לא מצליח לתפוס אף אחד, מגיע לטיסה לניו יורק, עולה לטיסה לניו יורק, וכמה שעות של טיסה, בסוף מגיע לשם, יורד, כאילו, עושה תעופה, מגיע עם המונית, לא יודע מה, עד למזכירות, נכנס לשם למזכירות, אומר למזכיר שהוא הגיע, אומר, נו, ומה עם אחותך? הבן אדם שלך, מה עם אחותך? אז הוא הולך, מודיעים טלפון, ואז אמא שלו עונה לו. הוא אומר, תגיד אמא, מה אם, לא זוכר איך קוראים לה? הוא אומר לו, עכשיו הכל בסדר. הוא אומר, מה זאת אומרת, עכשיו הכל בסדר? סתבר שהאחות הזאתי הייתה נשואה טרייה, וברוך השם הייתה בהיריון. הייתה לקראת לידה, ופתאום התחיל איזשהו סיבוך, ואיזשהו לידה לא מתוכננת, והיה שם ממש סיבוך רציני, ובאיזשהו ממש ממש נחלשה. והיה שם סכנה לחיים שלה, איבדה הרבה דם. והייתה במצוקה, ואמא שלה לידה, והרופאים שם בלגן. מרוב שהיא נחלשה, היא לא יכולה לדבר. והיא רצתה ברכה מהרבי. אח שלה, כל מה אני מספר, מביא מהרבי הביתה, רצה שניסתה לבקש, והאמא לא מבינה מה היא אומרת, כי אין לה כוחות לדבר. היא אומרת לה, תנוחי, את צריכה לנוח, שיהיה לך כוחות וזה. והיא מנסה, טוב, היא מבינה שאנחנו מביא אותה וזה לא עובד. ואז היא נזכרה שאח שלה נמד אותה מהתניה, שהצדיק הוא המוח, שמרגיש את כל האיברים, כמו שהוא מדבר שם שהצדיק הוא המוח, ודרך המוח מקושר למוח האב, והוא מרגיש את כל הפרקות בתניה. אז היא אמרה, אם הצדיק הוא המוח, הוא מרגיש את כל האיברים. אז היא פנתה אליו בלב, הוא ביקשה ברכה מהרבי. בלב. והרבי כל הזמן אומר לו, מה עם אחותך? מה עם אחותך? כאילו, הוא קיבל את הבקשה לברכה, והוא רוצה לשמוע בשורות טובות. ובעומק, בעומק, כאילו, התרדה הבלתי פוסקת הזאת, כאילו, הלקיחת אחריות לא נתפסת הזאת, כי הוא מרגיש כל אחד ואחד מישראל. ראש בני ישראל, מרגיש את כולם, זה בוער בו. הוא לא יכול לוותר על אף אחד. סיפרה לי, הייתה ביחידות פעם אצל הרבי. מי זאת? סבתא של אשתי. סבתא... אמריקאית. הייתה בנה אבא 17-18. תשמעו אותך. כאן היה ב-17-18 והיא אמרה שהרבי דיבר איתה ארוכות, כאילו מה היא מתכננת עם איזה בחור היא רוצה להתחתן, שכדאי שהיא תתחתן עכשיו עם בן תורה, משהו כזה, אבל כאילו, אתה יודע, זה הפליא אותי כשמה שאתה אומר, כשהיא סיפרה את זה, שהרבי, זה אומנם לא היה בשנות ה... זה היה לפני, נגיד, 50 שנה, 60 שנה. אבל הרבי יושב, כבר היה רבי על הדת חסידים רצינית מאוד, יש לו מפעלות, ויושב עכשיו יחידות עם נערה בת 17, הוא ממוקד כל כולו בסיפור שלה, שאם היא תתחתן עם בחור ישיבה,
אז זה ייקח את כל סיפור חיה לעולם אחד, ואם היא תתחתן עם איזה מודרני, אז לא יודע לאן זה ילך. מהי ההשלכות של זה על דורות ההמשך? סתם, זה פלא כאילו, אתה יודע, מצד אחד, ראייה כזאת רחבה עולמית, רחבת היקפים בצורה שלא תתואר, ויחד עם זה להיות ממוקד ביהודי הכי, כמו שאתה אומר, הרגיש את האחות של אותו פלונינגר בלטר שמתמודדת עם אירוע רפואי אישי שלה כזה, הכי צדדי שיש כאילו, הכי... זה פלא כאילו, זה פלא גם בראש, שהוא מצד אחד הוא מנהיג את כל הגוף, אבל הוא חווה כל נים ונים, כל צביטה וכל אזור הכי מרוחק בגוף, זה יהיו הראש כאילו יתפקד מול זה. סתם זה באמת. כאלה שווה כמה סיפורים נורא חביבים בהקשר הזה, כאילו ביחס לילדים. היה שם, היה סיפור, כאילו גם אחרי בספר הזה סיפור על בחור שגדל בברוקלין, ואבא שלו היה ניצול, אבא שלו היה ניצול שואה, היה מלבד ילדים בשואה. והוא היה פוילישר כזה, לפני השואה, חובה על הרבה רבס, והיה לו בן יחיד שנולד אחרי השואה, וכאילו הוא טעה בו כמובן הרבה תקוות. היה ילד מופרע כזה, כל הזמן היה בלגן עם התלמוד תורה וזה. הוא לא היה חב"ד ניקה אבא, אבל כאילו כשהבן ניקה לו בגיל בר מצווה, אז הוא רצה לקחת אותו כמו שהוא הכיר מלפני כן, עם פוילים. לקח אותו לרבי, שברך אותו לקראת בר מצווה. ולמד מוסדות של חב"ד וזה, אז כאילו, אמר לו, תשמע, יש לנו מקבל לנו יחידות, עוד יומיים הולכים לרבי לקבל ברכה כמו את הבר מצווה. והוא מתחיל לקשש אצל החברים שלו בכיתה, כאילו, מה הולך להיות האירוע, מה הולך לקרות שם, כאילו. אז אומרים לו שהרבי שואל אותו, בוחן אותו, ממש לומדים בכיתה וזה, והוא נכנס ללחץ, כי כאב לו על אבא שלו, אומר, אני כזה מופרע, אני לא יודע כלום מה שלומדים בכיתה, הרבי שאל אותי, אני אין מבוכה, עזוב אותי, מה, אבל אבא שלי, איך אני אעמוד בכאב של אבא שלי, הוא ממש היה בלחץ, הוא לא היה שם כל היום. עכשיו, מסתבר שפעם אחת המלמד נתן לו עונש להעתיק איזה משנה, היה לי בפסחים את משנה כזאת של רבי אליעזר, רבי עקיבא ורבי יהושע, מחלוקת שם על שחיטה ביום טוב, משנה שחצי גמרא כזאת, משנה ארוכה מאוד, שזה עונש לתמיד להעתיק אותה איזה 50 פעם, לשנן אותה וזה, משנה כזאת כאילו כבדה. כי הרי ככה מלמדים אהבה טובה. וזה המשנה היחידה שהוא הכיר מכל מה שנלמדו כל השנה. וכשהוא מגיע לרבי, הרבי בגאונות ובאורך הקודש, מתחיל לנהל איתו שקל ביתר השלמה על המשנה הזאת, ושאול את השאלות, ומוין לתשובות, והאבא זורח. והוא אמר כאילו, קודם כל, איזה גאונות של אהבת ישראל, עזוב רוח הקודש. אמא כאילו הציל את אבא שלו, כאילו, אתה מתאים מהמבוכה של, כאילו, הודע לתקוע את המשנה הזאת, לנהל איתו כאילו, עולם שלם עליה. יש לי בסקטבול, לא... כן, יש גם... זה לא הסיפור הזה? לא, זה סיפור אחר. שגם הוא הגיע לרופא לאומי, זה לא הרבה שאל אותו. איזה קבוצה אתה. הוא הגיע אליו איזה נער אמריקאי כזה, ככה... מודרני שם, נקרא, והוא התחיל לדבר איתו על מה אתה אוהב, אומר, אני אוהב... פוטבול. אומר לו, תגיד, ואתה, איזה משחק אתה אוהב לראות? משחק של נוער או משחק של מבוגרים, כאילו? אומר לו, ברור של מבוגרים, הרבה יותר, אומר, למה? זה היה משחק האמיתי, כאילו, שם... לא, כאילו... אז הוא התחיל להגיד לו כל מיני כללים במשחק, אומר לו... מה הוא אומר לו שם? וואו. זוכר איך זה, איך זה הלך? לבחור או לרבי? הרבי התחיל לתת לבחור כל מיני הגדרות, כאילו, באיך מסתכלים על משחק. הוא אומר לו... מי בסופו של דבר מנצח? כן, מי שמשחק באמת, מי שמשחק עם כל הכוח, הוא כאילו הוא מנצח, ועוד כמה, אני זוכר, עוד כמה הגדרות כאלה. כמה עצות בעבודת השם של... כמה עצות בעבודת הפוטבול. ובסופו של דבר, הבחור הזה הגיע בהמשך החיים בקולג' והיה לו ניסיון שם, נראה לי, על נישואי תערובת, ומשהו מהסיפור הזה פתאום נדלק בו, והוא כאילו... זה המשחק האמיתי, זה מי שמשחק עם כל כוח מנצח. עכשיו זה המשחק האמיתי. כן. היה לו ציפור חביב ככה שהיה איזה נער שגם כן למד שם איזה תנחום תורה של חב"ד בברוקלין, והוא עבד שליחויות באיזה מכולת. והיה עושה כאילו שליחויות לכל מיני, ומדי פעם היה עושה שליחות לבית שלה, כאילו הרבנית הייתה עושה זמנה בטלפון, והיה מביא לה קניות הביתה. ומדי פעם היה יוצא שהוא מביא את הקניות, והרבי פותח לו את הדלת ולקח את הקניות. אה, וואי, איזה סיפור. ואז הרבי הביא לו פעם... חסד, קראו לו, חנינה, סיני דוד. כן, והרבי הביא לו, כאילו על השליחות, הביא לו, פרגן לו באיזה $5, כאילו מטבע. אז הוא היה כזה סויכר,
אז הוא הלך לתלמוד תורה, ככה עשה כאילו מחר במחירה פומבית את ה-$5 שהרבי הביא לו. ואז התגלגל שאבא שלו שמע את זה, ואבא שלו נחרד, כאילו, איך אתה מוכר מטבע של הרבי, מה אתה נורמלי, כאילו, אתה לא נורמלי, מה אני עושה דבר כזה, וכאילו אני ירד עליו, והמלמד שלו ירד עליו. והסיפור הזה קצת, כאילו, תפס רעש. הפעם הבאה שהוא בא והביא משלוח לבית של אבא והרבי פתח לו, אז אומר לו, קח, זה $5 בשביל שתשמור בשביל אבא שלך, קח עוד $5 שלך מה למכור לחבר'ה. כאילו, קלט אותו בדקויות, נתן לו כאילו איזשהו, משהו רצה. סיפור לנו שתי ילדים שמצאו לנו פיצה. עכשיו כאילו, דנינה, הרבב את כל הדברים האלה ביחד, צד אחד כאילו... צד אחד כאילו באמת כזה, סבא כזה, כאילו, שגם גם את הרוח הכל הזה שהוא מגייס, מגייס בשביל, בשביל הסבאיות הזאת. מצד שני, עומק של באמת דרישה ולקיחת אחריות, יש איזה ספר שגם ככה קראתי שם איזה סיפור, נראה לי זה נשים מספרות על הרבי, הרבי שלי. אז היה שם, ממש בהתחלה, זה זוג שלוחים שהוא הלך להיות מנהל בית ספר בתענכים. וצומת מגידו שם, שהם גרו בכפר חב"ד, באותם ימים כאילו הנסיעות לשם, זה היה 9 שעות באוטובוסים. אז הוא היה פשוט רוצה במוצאי שבת, יום ראשון עד חמישי שם בבית ספר, חוזר שבת הביתה. לא יודע כמה זמן זה היה, זה שנה, שנתיים, אז הרבי אמר, נראה לי שכדאי שתעברו ותגורו שם, תהיו חלק מהקהילה. זה עוד היה לפני שהתחיל מפעל השליחות. השכנים שלהם, החבדניקים, אמרו להם שהם מגזימים. מה אתם נורמליים, כאילו, לעזוב את כפר חב"ד, ללכת לגור באיזה חור בתענכים. והרבי אמר, עד שיש אחד שעושה מה שאני רוצה, אל תיקחו לי אותו, כאילו. אז הסיפור מתחיל, ככה, מי שכתב את הסיפור מתחיל, שהוא חוזר הביתה אחרי 5 שנים, ואז הבת שלו אומרת לו, אבא, אתה יודע מה אמא עושה כל השבוע? אמא הורצת ובוכה. כאילו, קשה לה, קרינת השליחות, אבל קשה לה, פרידה, ו... זה הסיפור שגם כמה ילדים יישארו לגור אצל סבא וסבתא כדי להמשיך ללמוד במוסדות שם וזה, הם יראו אותם רק בשבתות. קיצור, אתגר. ועד אחרי כמה ימים מקבלים מכתב מהרבי שאומר להם שצריך לעשות כל דבר בשמחה, וגם שליחות צריך לעשות בשמחה. עכשיו, לא רק שאני דורש ממכם כאילו ללכת ולעשות, אני דורש לכם שתהיו שמחים, כאילו. זה כאילו, מרים את זה לעוד איזשהו... זאת אומרת, אני... יש פה רבי משהו... דורש. עוצמתי, כאילו, זה פעמים זה מפחיד, כאילו, אבל אתה, כאילו, באמת, להתחמם בכבוד באישן, זה כאילו, זה באמת עומק של אהבת ישראל, שהוא פשוט אומר, כל אחד ואחד, הוא צריך לקחת אחריות, צריך לפעול. נראה לי גם, כמו שאמרת מקודם, שהוא מאוד מאוד שם את הדגל, גם מאוד בקשורות לדור שבו הוא היה, לדור הטבעי, שהוא מאוד מאוד שם את הדגש גם על, על להוציא ממנו את ה... כאילו, האחריות על כל עם ישראל וזה, היא בעצם נמצאת את זה כל אחד, כאילו. כן. אני כאילו נמצא בצד הזה של הדלפק עכשיו בתור המחלה הגדולה, כאילו, אבל... כולכם צריכים להיות. אבל כן, כמו בשיחה המפורסמת, שבאמת כאילו דורש מהם, כאילו... עשיתי כל מה ש... אתם חושבים שאני כאילו עושה, אבל... אני עשיתי כבר כאילו את שלי, אתם. זה שובר את התפיסת עולם ה... שכאילו... רק כאילו זה, אני בטוח שאם הוא גם היה פה עכשיו, הוא אמר לנו, טוב, אז בסיפורים, כאילו, תתחילו עכשיו כל אחד לקבל על עצמו משהו ותעיפו אותה. תעשו. ממש. חיים לחיים, טוב, בבחר האחרונה, צריך לצפות את מהיר. לעשות איזה ניגון הרב. של קורח. אני לא זוכר איפה, לא נדעתי עם הלב, שקורח אמר שהשם לא שוכן בעולם העשייה. אלא כאילו הרוחניות שלנו, העבודה שלנו, היא נמצאת למעלה. והרבי בג' תמוז בא להגיד לנו, כאילו, תורידו את זה לעשייה. כמה שיותר. שזה יהיה שם בשבילכם. כן, זה ממש המאמר החטאה שלנו.